שלום, הרבה תלמידים שואלים אותנו, מתי אומרים ים ומתי אומרים חוף? אוקיי, אז יש לנו פה תמונה. אז אתם רואים, זה הים וזה החוף. את זה אנחנו מבינים, אבל לדוגמה אני אומר, אני הולך לים, זה בסדר. אבל אז מישהו שואל, לאיזה חוף? אני לא אומר אני הולך לים גורדון או לים פרישמן, אני הולך לחוף פרישמן או לחוף גורדון. גם במונית אני אומר אני נוסע לים. הוא אומר, אוקיי, הוא לא אומר לאיזה ים, לאיזה חוף. אני אומר אני נוסע לחוף גורדון. אז זה בסדר להגיד אני בים, אני הולך לים, אבל ספציפית אני נוסע לחוף גורדון, אני הולך לחוף פרישמן. אהבתם את הסרט? תעשו לנו לייק. תודה רבה, להתראות.